אוקיי, ברד. לקחנו קצת ברד ממקומות לא מלוכלכים. ועכשיו אנחנו ננסה לעשות ברד. פה בבית. אתה מוכן לטעום את זה? כן, מיץ ברד. אוקיי, טוב. הנה, זה מה שלקחנו. אנחנו נשטוף את זה ונעשה עם מיץ פטל. נראה אם זה טעים. יאללה. ואני מצלם. אוקיי. תראה מה יש? זה מה שיש. טוב, אני עכשיו אנסה. למלות אותם בברד. נראה לך שזה מספיק או שעוד קצת? שימו קצת. אוי, יותר מדי. לא נורא. לפי מה שאתם יודעים, גם יש לי ארון שלי. לא נראה ש... חלקיכם כנראה יודעים, חלקיכם לא. אוקיי, זהו, מספיק, לא צריך עד הסוף. כי צריך להרגל. שים קצת מצפטל. ממש. קצת מצפטל. וצריך להרגול עכשיו. וואו, איזה התפשטות יפה. בואו, זה ממש יפה. זה נראה כמו מיץ דם. מיץ דם. בסוף יאכלו את הנשמות שלנו. וואו, וואו, זה נראה טוב. בואו נערבב. יאללה, אתה מערבב, לא אני עושה פה את הכל. איך אמורים לאכול את זה? זה נראה כמו הנשמות שלנו, בתוך כוסות. אוקיי, יהודי. תנסו את זה בבית, בסוף יקחו לכם את הנשמות. אוקיי, יהודי, בוא תנסות. כן, אני ראשון. יאללה. זה נראה כמו, אפילו לא יודע כמו מה. זה זקוקי לאכול את זה. וואו. טוב? טעים. ירון, בוא לאכול ברד מהטבע, ירון. ירון, זה טעים. ירון, זה טעים, בוא תאכל. ירון, בוא תטעם. זה טעים. אני נראה לי היחידי שטעם את זה. טעמית? לא, לא, לא ככה. עם כפית. מושים, ירון. לא אוכלים את זה כמו מרק. איך זה, ירון? יאללה, אני אמשיך לאכול פה. זה כמו שהם מרגישים בברים האלה.